música. בחיבוק של אמא. אני יודע כמה סבא אוהב אותך. הוא ילד מיוחד. כן, גאון. אז ספרו לי עליו. גאון מוזיקלי, ושאר שירים שלמים בעל פה. הוא אילם? הוא דיסלקט? הוא על הספקטרום האוטיסטי. אוטיסט? אוטיסט, תגיד את זה. גאון. כבר לא גאון? זה כבר לא מקסים, כל השירים שהוא שם? למה את מחייכת? כי אני שמחה.